כמה שנים הייתה בפריז? חמש שנים בפריז. חזר אחרי גבעת שלום, הוא כמובן הלך לאליאנס כדי להתחבר עם הצרפתית. בפריז הוא היה חוזר לקפה סלקט, ושם הקפה קרם עושה לו הכי טוב. בקריירה אלטרנטיבית יכל להיות סקסולוג, צלם או רב ראשי. הוא עושה שקשוקה פעם בחודש, מפגש שקשוקה של החברים, הוא עושה פלפל ירוק, זה הסוד שלו בשקשוקה. המתכון של דודקו שקשוקה, אבל יש מי שאומר ש... לעצמו הוא אוהב סטייק טוב, מידיום רר? לא, מידיום וול. חופשה. זה לעשות חודש בפריז, לחזור, יש לנו מוזיאונים ברחובות, בשווקים. יש לו עונש שהוא מאוד אוהב, שזה עדין נועה ושירי. ארוחת שישי שלו, זה סלט ביצים, מוס שוקולד, סלט פירות. ומה שיוצא הוא מרוצה. נוהג בקיה פיקנטה, וזה אחרי שהוא צריך להיפטר מהפז'ו 406 מצב החצים, שבמשך שנתיים נמצא למכור אותה. 30 שנה, הוא גר ברפידים. 16, ניסה 2, נכון? נראה 2. 1. ומה שהוא מחפש באישה זה חברה טובה. מפז'ו 407 בצבע חציל, תגיד לי מי את זה מוכר. זה יכול להיות מוצג ארכיוני, לסדר לבנות את הירושה. עכשיו מה שהוא מחפש זה חברה טובה. אותו לא מכיר, זה מי,
נשמתך להחזיר.